הם עם כמו השועל הזה שאני יסתדרו עם הטורקים, יסתדרו עם האנגלים, יסתדרו עם היהודים ומסתדרים עם כולם. פילוסופיית החזק והחלש לובשת צורה ופושטת צורה. בח'אן יונס מצטייר לו השועל הדרוזי דווקא כאריה חזק, אריה אימתני. تعال حاجي تعال نروح فيهم ايش عندك اولاد؟ لا فيه ولد ها؟ كبير ولد كبير. وين هو ابنك؟ دكتور راح على لقيته هذا وين؟ المستشفى على رماس. ابنك طبيب؟ وين مش مسجل هون؟ لا ما هو له هوية عمره 40 سنة. كبير؟ كبير 70 سنة. وين انت؟ תפנש יא חבאיב. ישנם מספר מאפיינים לחייל הדרוזי. דבר ראשון, הבנת המנטליות. הדבר השני, הכרת השטח, כי בסך הכל לא הרבה שונה השטח פה מהכפרים. הרבה בתים דומים, והם לא היום, לפחות לפני כמה שנים, היו דומים כמעט לחלוטין. ואז יש לו אפשרות להתמודד עם הבעיות האלה בצורה טובה, הוא יודע לדבר, הוא יבין את האנשים, יהיה מסוגל לטפל בהם במובן החיובי, וגם לטפל בהם במובן הצבאי, מבחינת טיפול של הפרות סדר וכדומה. אין לך שום בעיה עם ההתנגשות הזאת, דווקא בגלל הקרבה הזאת, בגלל ההבנה של המנטליות, בגלל הכרת האנשים האלה. אין לך בעיה של מצוקה נפשית לפעמים? לא, אמרתי את זה לא, ואני אומר את זה עכשיו גם לא.